אני עשיתי עכשיו, אני מתאר את זה לצופים בדורות, זה חיברתי עדשה לשני הצדדים של הטלפון. יש עדשה בצד הזה שרואה את ה-lovely wife שלי, probably מי שרואה את זה הוא ה-future offsprings שלנו, תגידי שלום לי. ויש עדשה גם מקדימה, זאת אומרת, טאדאם! מה שאומר שעומדים להיות הרבה סרטים שבהם רואים גם קדימה וגם אחורה ברגע שיהיה תוכנה שעושה את זה. רגע, הוידאו רג לא עושה את זה? בינתיים הוא עוד לא היה צריך את הפיצ'ר הזה. אפשר להתחיל לבקש לדבר עם הקריאטור. Он это пользует для того, когда едем в машине, он снимает дорогу. Да. Да.